French à la carte présente le cours du jour, l'imparfait. Ayom nadaber al zman avar imparfait. Donc aujourd'hui, vous allez apprendre comment former l'imparfait pour les différents verbes. Et bien entendu, quand utiliser ce temps, avant, j'habitais dans un petit appartement. Lifne, garti bedirak tana. Quand il était jeune, Julien lisait beaucoup. כשהוא היה צעיר, Julien היה קורא הרבה. Le film qu'on a vu hier soir était sympa. הסרט שראינו אתמול בערב היה נחמד. Alors, quand est-ce qu'on utilise l'imparfait? מתי משתמשים בזמן imparfait? D'abord, pour raconter une habitude dans le passé. קודם כל, כדי לספר על הרגל בעבר. Par exemple, quand j'étais petit, j'allais à l'école à pied. כשהייתי קטן, הייתי הולך ברגל לבית הספר. On utilise l'imparfait pour décrire une situation dans le passé. כדי לתאר סיטואציה בעבר. לדוגמה, Julie était dans la cuisine et préparait le repas. Julie הייתה במטבח והכינה את הארוחה. On utilise l'imparfait pour décrire un sentiment dans le passé. כדי לתאר הרגשה בעבר. לדוגמה, Isabelle était fatiguée, elle se sentait faible. Isabelle הייתה עייפה, היא הרגישה חלשה. Et enfin, בסוף, on utilise l'imparfait pour parler de deux actions parallèles dans le passé, כדי לספר על שני פעולות במקביל בעבר. Par exemple, Marc faisait la cuisine et Nadine mettait la table. Marc בישל במטבח ונדין ערכה את השולחן. Donc l'imparfait dans les grandes lignes, בגדול, מה זה אומר? Pour former l'imparfait, כדי לבנות את הזמן imparfait, 1. On prend la forme du verbe au présent pour le pronom sujet vous. לוקחים את הצורה של הפועל בהווה לשם גוף vous. On enlève la terminaison et, ez, et on obtient la racine. מורידים את הסיומת הזאת ה-e, ez, מה שמאפיין את ה-vous בהווה, ומקבלים ככה את הרacine, השורש. Et enfin, בסוף, on ajoute à cette racine les terminaisons de l'imparfait. מוסיפים לשורש הזה את הסיומת של l'imparfait. לדוגמה, je ו-tu מוסיפים ais, et. Il, elle, on מוסיפים ait, et. Il ו-elle ברבים רבות מוסיפים aient, מבטאים את זה e. לנו מוסיפים ions ומבטאים יום. לבו מוסיפים iez ומבטאים יה. דוגמה? אוקיי. prendre, לקחת. בהווה זה יוצא בבו, vous prenez. מורידים את ה-e בסוף, נשאר לנו prenne. p-r-e-n. ועל השורש הזה אני מוסיפה את הסיומות של l'imparfait, אבל זה יוצא je prenais, tu prenais, il prenait, כמובן elle prenait, on prenait, nous prenions, vous preniez, il prenait, וכמובן elle, רבות, prenait. Concrètement, ça donne quoi? משהו מאוד ברור ומאוד פשוט. אם אתם מכירים את הפועל שאתם רוצים לומר באימפרפה, בהווה, בבו, זה מושלם. למה? כי אתם הולכים לבטא אותו דבר או כמעט אותו דבר לאימפרפה ביחיד, je, tu, il, elle, on, et pour la troisième personne du pluriel, לגוף השלישי ברבים, ils, הם, elles, הן. רגע, quoi? Oui. Écoutez. partir, לצאת לאנשהו. בהווה אומרים vous partez. נכון? מהפרפה אומרים je partais, tu partais, il partait, elle partait, on partait, il partait, הם ברבים, elle partait, הן ברבות.
שמעתם? vous partez, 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 partez. שני דברים, אחד כמובן זה בעל פה, אוקיי, בכתב אתם רואים את ההבדל, לפעמים כותבים A-I-S, לפעמים A-I-T, לפעמים A-I-E-N-T, אבל בדיבור בעל פה מבטאים אותו דבר, וכשאמרתי שמבטאים כמעט אותו דבר, זה שבעיקרון בהווה אומרים vous partez, ובפרפה je partais. partez, partez. אז יש הבדל מאוד מאוד קטן, אבל הרוב הצרפתים לא מבטאים כמו שצריך, ובינינו, בינתיים, ברמה הזאת זה מאוד מאוד מקל על ההטיה בפרפה. מה קורה ברבים? מאוד פשוט. במקום להגיד בvou, בהווה, אוקיי, vous partez, אומרים יה בסוף. donc vous partiez. לנו, במקום להגיד on, כמו בהווה, כמו nous partons, אומרים yon בסוף. nous partions. donc vous partez, vous partiez, nous partons, nous partions. אם לוקחים את גם דוגמה prendre, nous prenons, nous prenons, nous prenions, parfait, vous prenez, vous preniez. אוקיי? כמה דוגמאות. acheter. Avant, j'achetais mes fruits et légumes au supermarché. הרגל. écouter. Tu écoutais souvent la radio avant? גם הרגל. aller. Il allait faire du ski l'hiver. גם הרגל. voir. Elle voyait ses amis tous les week-ends. גם הרגל. attendre. J'attendais les fêtes avec impatience. גם הרגל. lire. On lisait beaucoup plus avant, non? Situation. boire. Vous buviez quoi au petit déjeuner? הרגל. mettre. Elle mettait de l'argent de côté tous les mois. גם הרגל. Alors, est-ce qu'il y a des exceptions? יוצא דופן. כמובן, כי אם לא זה לא צרפתית, אבל רק 3. être, faire, dire. ה-être, להיות, זו השורש הופך ל-את, accent aigu, t, donc j'étais, tu étais, il était, elle était, וכאן vous étiez. faire, השורש הופך ל-fais, donc je sais, je faisais, tu faisais, il faisait, vous faisiez. et dire, השורש הופך ל-dise, donc כך אומרים je disais, tu disais, il disait, vous disiez וכו'. et דוגמה, quand elle était petite, Juliette faisait du judo, sa mère lui disait toujours que c'était un sport pour les garçons. On essaie? אז הנה יש לכם 2 תרגילים, אוקיי? ואני ממליצה לכם לעשות את התרגילים ולשלוח לי במייל ל-frenchcart@gmail.com. בתרגיל הראשון יש לכם שם גוף נושא, אוקיי? je, on, tu והלאה, ופועל, כמו למשל parler, faire, partir, פשוט לכתוב משפט עם הנושא הזה והפועל הזה באמפרפה, וכמובן המשך של משפט. בתרגיל השני יש לכם טקסט קצר עם פעלים בסוגריים שצריך להשלים כמובן באמפרפה. וכמובן כשרוצים ללמוד שפה צריך גם ליהנות, אז הנה כמה שירים עם הרבה פעלים בזמן אמפרפה, יש עוד הרבה שירים כאלה, אבל הנה דוגמה נטלי של ז'ילבר בקו, השיר ברוסל של ז'אק ברל, השיר מון לז'יונר של אדית פיאף, השיר פן au chocolat של ז'ו דסן, והשיר Il jouait du piano debout de France Gall. אוקיי? יש עוד מלא שירים, אבל אתם יכולים לחפש את השירים האלה ביוטיוב ותשמעו הרבה imparfait ברקע. Voilà, merci de votre attention et à bientôt pour d'autres cours à la carte.